היום בשעה 15:00 הפגיזו תותחים סורים ארוכי טווח את אזור חצור ראש פינה. בנושא זה ובנושא ההפגזות הסוריות לאזור עמק החולה בשבוע האחרון, שוחחו יהוד לבנון ורפי מן עם האחראי על יישובי עמק החולה. הייתה הפגזה די צפופה ונפלו בין 20 ל-30 פגזים. אלה תותחים שהם מטרידים אותנו כבר יותר משבוע. אנחנו יודעים שאלה תותחים ארוכי קנה, ולפגזים שהם משלחים יש מטען הודף נוסף שהוא מגדיל את הטווח, והם מגיעים לטווח של 30 עד 35 קילומטר. לפני כשבוע היו פגיעות באחד המשקים, וזה גרם נזקים די רציניים, אם כי אף אחד לא נפגע מאנשי היישוב. גם היום בהפגזה הכבדה שהייתה, היו פגיעות באזור משקים, באזורים של משקים. למעשה אף אחד לא נפגע מההפגזה הזאת, ולמעשה עד היום משך המלחמה ומשך הזמן שהסורים עדיין מגיעים בתותחים האלה לאזורים שלנו, לא נפגעו אנשים. כמה זמן נמשכה ההפגזה היום? היום ההפגזה נמשכה קרוב לשעה, כשהם מורידים הנחתות מפוזרות בזמן, אבל זה החזיק את כל היישובים שבדרום החולה. חייבים היינו להחזיק אותם במקלטים קרוב לשעה ויותר, כי הפגזים ירדו לא בצפיפות גדולה, אבל ברווחי זמן במתחים, ולכן זה ערך קצת, ולאחר מכן יכולנו להוציא את האנשים החוצה.